אני נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה שתשמעו את מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והקללה לא תשמעו את מצוות אדוני אלוהיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. תמיד צריך לדעת, הברכה הכי טובה שיש לבן אדם זה אשר תשמעו את מצוות השם אלוקיכם. בלי חשבונות, מה אני מרוויח? מדבר עם בן אדם היום, מה יצא לי מזה? ומה יצא לי מזה? לא יצא לי שום דבר. אתה קודם כל שומע בקול השם. הברכה הכי טובה של הבן אדם, אשר תשמעו על מצוות השם אלוקיכם. הקללה הכי גדולה של הבן אדם, לא תשמעו על מצוות השם אלוקיכם. זה העונש. הרמב״ם אומר שהקדוש ברוך הוא מעניש בן אדם. במה הקדוש ברוך הוא? יש קטלוג של עונשים. במה הקדוש ברוך הוא מעניש בן אדם? מי שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, אז הקדוש ברוך הוא מעניש אותו במה? תן לו עונש, שלא יהיה לו מספיק בגדים ללבוש, שלא יהיה לו זה, בסדר, אבל הוא בחוכמה שלו, הוא לא פגע לו, במצוות, בתפילות שלו, זה הוא לא פגע לו, זה הוא ממשיך דבוק, בתפילה, בתורה, במצוות, מעשים טובים. עשרת ברכות, האיסורים של אהבה לילדים. נכון, אבל האיסורים הכי קשים שהרמב״ם אומר, העונש הכי גדול של הבן אדם, שהקדוש ברוך הוא, אל תתפלל, ואל תלמד, ואל תעשה שום מצוות, וזה הכללה הכי גדולה שיש לבן אדם. כשבן אדם לא מקיים את המצוות האלו, אז הוא רחוק. אז הוא אמנם לא פגע בו, לא במשכורת, ולא בתנאים, יש לו פנסיה שמנה, ויש לו, ויש לו. אז הנה מה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, אתה מסכן. הקדוש ברוך הוא, אם היה אוהב אותך, אז בתפילות לא היה פוגע עליך. בלימוד שלך לא היה פוגע בך. זה הרמב״ם אומר, איפה הקדוש ברוך הוא מעניש את הבן אדם? תראה איפה הוא מעניש. לכן, הגמרא אומרת על הפסוק, אשרי הגבר אשר תייסרנו יה, אבל הוא מתורתך תלמדנו. הוא עדיין ממשיך ללמוד. כי אם הוא לא היה ממשיך ללמוד, אז זה לא אשרי הגבר אשר תייסרנו, זה לא אשריו. זה מסכן זה, שהוא לא יכול ללמוד. צריך לדעת, הברכה הכי טובה שיש לבן אדם, זה לחטוף מה שהוא יכול. אני סיפרתי את זה כמדומני, היה איזה פעם שהשתתפתי באיזה שמחת בר מצווה, עלייה לתורה של מישהו. עליתי והייתי שם, ראיתי את הסבא של הבר מצווה, שהוא מניח תפילין, אבל השם ישמור, זה לא תפילין. זה תפילין שעשויות מקרטון נראה יותר מאשר איזה. זה לא תפילין. לימים, לא זמן הרבה, היהודי הזה, כאילו הסבא, הוא חלה, היה מאושפז בבית חולים. אמרתי לכמדומני, אחיין שלו. אמרתי לו, לא לחצה. אמרתי לאחיין שלו, תניחו לו תפילין. הוא בבית חולים, אבל תעשו תורנו, תתחיל לבקר אותו כל יום. תניחו לו תפילין. בסדר, נראה אם אפשר, נסתדר משהו. אחרי 3 חודשים, היהודי הזה נפטר לבית עולמו. שאלתי את האחיין שלו, תגיד לי, הנחתם לו? הוא אומר לי, לא, שכחנו, לא היה מי שזה. חבל, הפסדתם לו, חבל. היהודי הזה עכשיו הלך. מי יודע כמה פעמים הוא הצליח להניח, וגם אם הוא הניח, אתה היית מביא לו את התפילין שלך, תפילין טובות, תפילין מהודרות. אני יודע, התפילין שלו מה הם. חבל. אדם צריך תמיד לעשות את החשבונות האלו. הברכה הכי טובה שיש לבן אדם זה שתשמע לקדוש ברוך הוא. אשר תשמעו לכל מצוות השם אלוקיכם. בדרך רמז ידוע מה שאומרים, ראה ראשי תיבות, ראה אלול הגיע. עוד דבר, יש לנו 4 זמנים שהאדם נידון בהם. יש לנו חודש אלול, כולו חודש כזה ימי הרחמים והסליחות. יש את ראש השנה, יש את יום הכיפורים, והושענא רבה, זה החיתום האחרון. ראה לראשי תיבות, אלול, ראש השנה והושענא רבה. ואנוכי, זה רומז ליום הכיפורים, כי ביום הכיפורים משה רבנו ירד מהר סיני עם הלוחות, שכתוב שם אנוכי השם אלוקיך, שרציתיך מארץ מצרים. בפעם הראשונה או בפעם השנייה? בפעם השנייה, בפעם השלישית ליתר דיוק. זאת אומרת, משה רבנו עלה בפעם הראשונה, הוריד את הלוחות, ראה שהם עשו את העגל, שבר את הלוחות, עלה שוב פעם כדי לבקש סליחה. זה מה שקראנו בפרשת עקב,
עמדתי בהר 40 יום קיימים אשר עמדתי, זה היה 40 יום האמצעיים, ירד סמוך לראש חודש אלול, עדיין הקדוש ברוך הוא לא אמר לו סלחתי כדבריך, עלה בפעם השלישית מראש חודש אלול עד יום הכיפורים, שאז הקדוש ברוך הוא אמר לו סלחתי כדבריך. אז ראה אנוכי, זה הזמנים האלו, ארבעה הזמנים האלו, אלול, ראש השנה, יום הכיפורים וראש שנה רבה, נותן לפניכם היום, זה הזמנים האלו שהקדוש ברוך הוא נתן לנו ברכה וכללה. אין לנו כל שנה אדם צריך לחשוב על זה מחדש, איזה מתנה טובה הקדוש ברוך הוא נתן לנו. כל הימים, כל השנה הבאה עלינו, זה כחומר ביד היוצר, זה פלסטלינה בידיים שלנו. אנחנו יכולים לקבוע לעצמנו כמה פעמים בן אדם איזה רץ בשביל דבר מסוים, כמה בן אדם דאג על איזה דבר מסוים, פתאום פה נסגר לו ברז, פתאום שם ככה, הכל בידיים שלנו. בן אדם יכול להוסיף עוד לכף המוזניים, להטות אותם ולזכות אותו. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נצליח במשפט, שנצא זכאים, שנצא טובים, הוא יוכל להשפיע עלינו עוד דברים טובים. זה הדברים האלו שאדם צריך תמיד לשים לב. בזמן שאדם הולך ליריד, אז הוא לא חושב עכשיו על הספה ולא על השק של הגרעינים שיש לידו. עכשיו זה זמן שאני צריך לעשות, צריך לעבוד, אני צריך לאסוף כסף. זה הזמן של היריד. אלול זה הזמן של היריד. בן אדם הוא צריך לגרוף עוד, לאסוף ולגרוף. לא למנוחה עכשיו. תאסוף, תגיע לראש השנה כשאתה מלא וגדוש, מלא מצוות כרימון, ואז שמים את השק שלך על המוזניים, יאללה, ככה הוא שוקע, מכריע, יאללה, יצא זכאי בדין. שרב אשרי חנקוב, מי שככה חושב, רבי יעקב אבא חצירא מוסיף רמז ואומר, ראה אנוכי, ראה, פרשה הקודמת קראנו עקב. אז הוא אומר, עקב זה הסוף. אשרי הבן אדם, שתמיד הוא רואה את העקב, תמיד הוא רואה את הסוף. תמיד הוא חושב, מה אני משקיע, מה אני משקיע? אני משקיע פה, כמו שבן אדם הולך ברכבת, והוא סוחב עליו מקרר, סוחב עליו גז, סוחב עליו קיריים, סוחב, למה? שיהיה לי מה, יהיה לי מה לעשות מנגל, אני נוסע פה. איזה טיפש אתה. שעתיים אתה נוסע מתל אביב לחיפה, אתה סוחב איתך חצי בית, בשביל שעתיים אתה משקיע. לא משקיעים ברכבת, לא משקיעים. תגיע לבית, תשקיע. כל העולם הזה זה רק הפרוסדור, זה הכנה. לכן עצמך לא פרוסדור, שתיכנס לטרקלין. ראה את העקב, תבין שהכל זה רק מעבר. מור אבי סיפר לי שהוא היה בפולנה, פולנה זה באוקראינה. היה אחד מגדולי החסידות, תלמיד של הבעל שם טוב, היה התולדות יעקב יוסף. בעל, אצל החסידים קוראים לזה בעל התולדויס. בעל התולדויס, התולדות יעקב יוסף, הוא היה מפורסם מאוד. הוא בהתחלה היה מהמתנגדים לחסידות. כשחמיב לקח אותו, אז הוא לקח אותו, הוא לא ידע שהוא חסיד, הוא כבר נהיה חסיד. אז בתקופה שלפני 250 שנה, היו שתי תנועות. היה את המתנגדים, והיה את החסידות, היה את הבעל שם טוב, והיה את המסנגדים. המסנגדים... כן, בערך, זהו, זה היה. היה הגרא ותלמידיו, הגאון מווילנה, הם היו תנועה של המתנגדים. ומי שהיה מהתנועה, מהמתנגדים, הם לא היו מצרפים למניין את אלה החסידים, היה קרע, הם ממש הרחיקו אותם. אחרי התקופה שהוא התחתן, אז חמיב גילה שהוא מהחסידים, ראה שהוא עושה תיקון חצות וזה, מרמה, אתה מהחסידים, אתה וזה, והוא ממש פחדו ממנו. טוב, לא זוכר על זה, אם הוא שכנע את חמיב גם שיבוא איתו למגיד ממזריץ' או לא, אבל הוא בעצמו היה בהתחלה ככה ונדבק לבעל שם טוב, לשיטה של הבעל שם טוב, חיבר ספר תולדות יעקב יוסף, יש לו כמה ספרים, תולדות יעקב יוסף, בן פורת יוסף, יש לו כמה ספרים, והוא היה בפולנה, היה באוקראינה, בפולנה, שם בפולנה, בבית העלמין, בית העלמין עתיק, אבל ככה אמר לי מור אבי, יש שם קבר אחד, זה חלקה של קבר, ובחלקה של קבר, אז יש שלושה קברים. יש את המוכיח, ככה קראו לו, המוכיח של פולנה, המוכיח הוא היה הרב המקומי שם בפולנה, צמוד לו זה בעל התולדות יעקב יוסף, ולידו יש יהודי פשוט. מה היה הסיפור?
פעם אחת, המוכיח של פולנה, הרב המקומי שם, עבר ליד בית העלמין. הלך ליד בית העלמין, והריח איזה ריח. התקרב לחלקה אחת, אמר, אני מריח מהחלקה הזאת, ריח גן עדן. אני רוצה לקנות את החלקה הזאת. אמרו לו, שאל בחברה קדישה, אמרו לו, החלקה הזאת היא תפוסה, מישהו קנה אותה. אמר, מי קנה אותה? אמרו לו, זה יהודי פלוני. אמר, קראו לו. קראו לו לאותו יהודי. היהודי פשוט, לא צדיק ולא נסתל. לא ידוע עליו כלום. אמר לו, אני רוצה שתמכור לי את החלקה הזאת. אמר לו, הרב, רק זה. תבקש כל מה שאתה רוצה. אבל דבר הזה קשה לי. אמר לו, למה? אני מוכן לשלם לך כמה שאתה רוצה. תגיד לי, ו... לא הסכים. אמר לו, תשמע, אני, כשעברתי שם ליד החלקה, אז אני הרחתי ריח מיוחד מאוד. טוב, צריך להיות רב גדול בשביל לעבור ליד חלקה, ובמקום להריח ריח של מתים, להריח ריח גן עדן. אמר לו, הרחתי פה משהו מיוחד. תגיד לי, מה אתה עושה? מה מעשיך? לא ייתכן ש... אמר לו, אני אדם פשוט. הרב אומר שאני קצת עובד, אני מתעסק, אבל כל זמן שיש לי פנאי, זה החלקה שאני קניתי לעצמי. ומתי שיש לי זמן, אני בא ליד החלקה פה, קורא קצת תהילים, זוהר. אני מכין את עצמי לפני המעבר שאני הולך לעולם הבא. אמר לו, אני רוצה ש... שיקברו אותי גם כן פה. אמר לו, הרב, איך אפשר? זה חלקה אחת. אמר לו, לא, אל תדאג. אמר לו, אבל הרב, אני בן אדם פשוט. הרב, הוא רב גדול. אם הרב ייפטר לפניי, אחר כך אני ייפטר, לא ירצו לקבור אותי פה. יגידו לי, מה? מי שם אותך פה? ליד צדיק, קוראים רשע? תלך אתה. אז לא הסכימו לצוואה שלי. אמר לו, אני אכתוב לך בכתב יד שלי, שאני רוצה שאתה, שנינו נהיה קבורים יחד, אחד ליד השני. אמר לו, טוב, אם הרב אומר, בסדר. עברו ימים ושנים, הרב נפטר לבית עולמו, קברו אותו בחלקה, היא שמה. הבן אדם ההוא, הפשוט ההוא, עוד האריך ימים. הגיע שמה לרב בפולנה, התולדות יעקב יוסף, בעל התולדות. עבר פעם בבית העלמין, הריח משהו מיוחד. עבר שם, אמר, אני רוצה שתקברו אותי פה, בחלקה הזאת, ליד המוכיח. שם יש המוכיח, רב יהודה לייב. יהודה לייב, המוכיח של פולנה, ככה כתוב על המצבה. אמר, אני רוצה שיקברו אותי. אמרו לו, החברה קדישה, הרב, אין אפשרות. זה כבר, גם ככה בקושי הכניסו פה מישהו. אבל זה מחור. אבל תקראו לו. קראו לו. אמר לו, הרב, אני לא יכול. מחרתי כבר חצי. מה, איך? אמר לו, לא משנה. עוד מישהו נוסיף פה. אמר לו, הרב, הרב, אחרי אריכות ימים ושנים, הרב ילך לבית עולמו. אני אשאר אחרי הפטירה שלי, מי ישים אותי פה ליד הרב? אף אחד לא יזה. אמר לו, אני אכתוב לך בכתב שלי, שישימו אותך פה לידי. אמר, בסדר, אם הרב מבטיח לי והרב יכתוב, אני מסכים. עברו שנים, נפטר התולדות יעקב יוסף. קברו אותו ליד המוכיח. שם הוא קבור. הגיע בזמן שהבן אדם הזה, יהודי הפשוט הזה, נפטר לבית עולמו. בא, היה כבר באותו זמן רב אחר בפולנה. באו החברה קדישה, אומרים לרב, הרב, תראה, יש פה שני מכתבים, גם של הרב הקודם וגם של בעל התולדות יעקב יוסף, שניהם כותבים שיקברו אותו לידם. איך נקבור אותו לידם? איזה חלקה צפופה, חלקו חלקה אחת לחצי. אמר להם, הרב, אתם תעשו לו את ההלוויה, כרגיל. נגיע לבית העלמין, נראה מה לעשות. הגיעו לבית העלמין. הרב אמר שכולם ילכו מבית העלמין, שכולם יצאו מבית העלמין ונשאר שם לבד. הרב הוציא את שני המכתבים של בעל, של המוכיח ובעל התולדות יעקב יוסף. ואמר להם, ככה הוא מדבר לנפטרים, אמר להם, רבותיי, הגיע הזמן שתקיימו את ההבטחה שלכם. אתם הבטחתם לו שהוא יקבר לידכם. הניח את שני המכתבים על המצבות שלהם ויצא החוצה. חזרו אחרי כמה דקות, אומר, רואים שהמצבות זזו, כאילו הם פינו לו מקום. אתה רואה בחלקה אחת, ככה אמר לי בו רבי, הוא היה שם, אתה רואה בחלקה אחת, שלוש מצבות, אחת ליד השנייה, צפופות. אז בפנקס של החברה קדישה עוד מאז, נרשם שזה מעשה שהיה כך היה. כאילו הם
היו נאמנים להבטחה שלהם, פינו לו מקום לידם. אז אתה רואה במצבה, בזה, בעל התולדות יעקב יוסף, המוכיח, והוא בן אדם פשוט נקבר לידם. זה בן אדם פשוט, שהוא לא פשוט. בן אדם שזכר תמיד, ראה עקב, ראה הכל בסוף. ותראה את הסוף שלך, איזה הוא חכם הרבה אתה נולד. עם מה אתה הולך? במערת המכפלת הריח. הלכתי במערת המכפלת הריח. אשריך, שווה, לא כל בן אדם. שאתה מבין לקבור אותי שם. כתוב שאם אנשים היו יודעים, אמרתי לכם את זה בזוהר, כי אם אנשים היו יודעים את גודל המעלה של מערת המכפלה, היו מלחכים את האפר של 3 פרסאות מסביב. זאת אומרת, 12 קילומטר מסביב למערת המכפלה, היו מנשקים את האפר של המקום הקדוש הזה של מערת המכפלה. טוב, זה השגה של מערת המכפלה, מקום גבוה מאוד. של רבי שמעון. לא מזלזלים בשום זה, אבל זה כתוב ככה על מערת המכפלה. ראי אנוכי, זה אדם צריך לזכור תמיד. ראי אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. עשה, בן איש חי, באדרת אליהו והחידה הרביעים. ידוע ששכר מצוות בעולם הזה אין. הקדוש ברוך הוא לא משלם שכר פה. משלמים למעלה, זה הזמן. היום לעשותם, מחר לקבל שכרם. אבל אם ככה, יש לנו הרי מצווה שבן אדם עשה עבודה, לא תלין פעולות שכיר איתך עד בוקר, נכון? בן אדם עשה איתך עבודה, ביומו תיתן שכרו. תשלם לו באותו יום. למה אתה דוחה אותו למחר? אל תאמר לרעך, לך ושוב ומחר אתן, ויש איתך. יש לך לשלם, למה תגיד לו מחר? יש לך היום, תשלם היום. מה, זה לחמו, ולמה הוא נושא את נפשו? אז אם ככה, וזה הדין, אז למה הקדוש ברוך הוא משלם לנו לעולם הבא? יש להם דין מעניין. הגמרא אומרת בבבא מציעא, שאדם שסוחר פועלים על ידי שליח, אז הוא לא עובר בלא תלין. למה? הוא, בעל הבית, לא סחר את הפועלים. אני לא סחרתי, אני אמרתי לך, לך תזכור. אתה לא עובר, כי אתה לא סחרת בשבילך, אתה סחרת בשבילי. אז יש כאן מטווח באמצע. אז אני אומר לפועלים, לא אני סחרתי אתכם, לכן אני אשלם. אבל לא שייך להגיד לו תלין. אז אני לא עובר והשליח לא עובר. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה על ידי שליח, על ידי משה רבנו. אז אין כאן ביומו תיתן שכרו. יש כאן מתווך בינתיים. כל זה טוב ויפה רק על התורה. אבל אנוכי ולא יהיה לך, זה שמענו מפי הקדוש ברוך הוא. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך. זה לא משה אמר, זה מפי הגבורה שמענו. אז על אנוכי ולא יהיה לך, הקדוש ברוך הוא צריך לשלם פה, בעולם הזה. ביומו תיתן שכרו. זה הפסוק רומז. ראה, אנוכי, על המילה אנוכי שאני אמרתי, נותן לפניכם היום ברכה. מה עם הקללה? הקללה זה ראשי תיבות. והקרן קיימת, לא לעולם הבא. את הקרן אני שומר לו, אבל בינתיים פה את הרווחים, את הפירות, זה אני אתן לו בינתיים בעולם הזה. נסיים. בהמשך הפרשה, התורה העריכה הרבה במצוות הנתינה, הלוואה, עשרת כל תבואת זריך, ואכלת מקץ שבע שנים תעשה שמיטה, שמות כל בעל משה חובו, כי יהיה בך אביון, פתוח תפתח, נתון תיתן לו, ולא ירע לבבך בתיתך לו, כי בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוקיך בכל מעשיך, בכל משלח ידיך. דיבר איתי היום איזה יהודי, הוא לא חזק, לא אומר לי, אני לא הולך לבית הכנסת. היה לו איזה נפילה גדולה לפני כמה שנים שעקצו אותו, ואחרי זה כמה שנים, לא יודע כמה, שנתיים אולי, היה ממש בדיכאון, לא יכל לצאת החוצה. אבל הוא אמר, יצא החוצה וחזר לאחר. אז הוא אמר לי, תדע, אני יודע את זה על עצמי. כל פעם שאני עוזר לאחרים, אני עוזר ולא עושה חשבון, הקדוש ברוך הוא נותן לי פי 6, פי 7. אני עוזר. כך הוא אומר לי, הוא רוצה לספר לי כל מיני דברים שהוא עשה, הוא עשה לי זה ולזה ולזה. אני לא עושה חשבונות. נתון תיתן לו, כי בגלל הדבר הזה יברכך השם אלוקיך, בכל מעשה ידיך, בכל מעשיך, בכל משלח ידיך. אדם לפעמים נותן ועוזר, מקבל דקירה בגב. אדוני, אל תעשה את החשבונות. אל תפסיק להיות טוב לאנשים בגלל שמישהו אחד עשה טעות. אתה תעשה טוב וישר בעיני השם.
מה שצריך, הקדוש ברוך הוא ייתן לך. בגלל הדבר הזה יברך השם אלוקיך. אבל יש כאן עוד דבר מעניין. נתון תיתן לו, ולא יראה לבבך ותיתך לו. ולא יראה לבבך. שמחה בוני מפשיסחה, הוא ידוע שהוא היה עשיר גדול. פעם אחת עבר באיזו עיירה מסוימת, ובאותה עיירה היה עני גדול. איזה עני אחד. הסכנה לו אוכל לילדים שלו. הגיע רב שמחה בוני, שלח את השמה שלו, אמר לו, לך, תן לו כמה רובלים שיקנה סעודה כיד המלך. אותו עני באמת קיבל את הכסף, אורו עיניו, קנה וסבע ואותי, עוד נשאר לו כמה רובלים בסוף, נשאר לו. אחרי שהוא האכיל את בני ביתו, שלח לו רב שמחה בוני, לך תקנה לו גם כן כובע פרווה, אז היו 30 כובע פרווה, קר, תקנה לו. קנה לו. אחרי כל זה, הגיע עליו רב שמחה בוני, והביא לו, הביא לו כמה רובלים, אומר לו, כך שיהיה לך על זה. אומר לו, כבר נתת לי. אומר לו, נתתי לך, השתמשת בזה, לא אוכל. אומר לו, לא, רב, נשאר לי עודף. אומר לו, אף על פי כן. כל מה שנתתי לך עד עכשיו, זה בגלל שאני עברתי פה, ראיתי בן אדם כזה, אני רעב, בני הבית שלו רעבים גם צמאים. אז רחמתי עליך. אז הצדקה שנתתי לך זה לא צדקה 100%. נתתי לך צדקה בשביל שאני ארגיש טוב. זה לא מצווה צדקה. זה צדקה בשבילי. מה עם צדקה בשבילך? צריך לתת לך צדקה. אז כל מה שנתתי לך לאכול ולשתות ושתהיה לבוש טוב, זה בשביל שעכשיו אני אוכל לתת לך צדקה. אז הוא אמר, זה כתוב בפסוק, נתון תיתן לו, ולא יראה לבבך ותיתך לו. כשאתה נותן לו, אל תיתן לו בגלל שראה לך הלב, וואי, תראה מסכן, צריך לרחם עליו. זה... לא, תיתן לו בגלל שצריך לתת. אז אם אתה מסכן ומצטמק, אתה נותן, זה בסדר, זה צדקה, אבל צריך משהו מיודר יותר. נתון תיתן לו, לא בגלל שראה לבבך, אני נותן לך עכשיו מצד מצוות צדקה. אז אומר לו, אם אתה לא תיקח ממני עכשיו, אז כל הסעודה שעשיתי זה סעודה לבטלה. עכשיו אתה צריך לקחת ממני. טוב, שמע ככה, אמר בסדר, גם ברוך יהיה. ברוך הנראה אל העולם, אמר לך. אני אחד עיניה ונקשב, אני רוצה לקדוש בכל הזכות, אני אצלם.